שלום, אנחנו נמצאים ביום אחרי פטירתו של הרב מרדכי שטרנברג. אני זכיתי ללמוד בישיבה בתקופה שהוא לימד במרכז הרב, אם כי לא הייתי בשיעור שלו, והרבה דברים למדנו ממנו, הרבה דברים כמו שדיברו אתמול בהלוויה. אני רוצה לספר לכם סיפור. אנחנו היינו בתקופה של התחילת התיישבות ביהודה ושומרון. בתקופה ההיא שאנחנו התחלנו, כמעט לא היו יהודים ביהודה ושומרון. ויצאו מדי פעם מהישיבה, תלמידים, ללכת להקים יישוב חדש. ופעם אחת אני זוכר, הייתי בקבוצה יחד איתו. ובדרך עצרנו באיזה מקום, והתחלנו לשאול אותו כל מיני שאלות. מה עושים? מה יותר חשוב, העם או הארץ? הוא הסביר לנו, שממש אני זוכר את ההסבר הזה עד היום, למרות שעברו מאז יותר מ-40 שנה. הוא הסביר לנו איך עושים את האיזון בין העם לבין הארץ, איך חשוב שיהיה אכפת לנו, גם העם וגם הארץ, ואיך ששני הדברים האלה נבנים ביחד. הדברים הפשוטים, המאוזנים, השקולים שלו, פשוט יצאו לנו תמונת עולם שלמה ומדויקת, איך צריך להסתכל על ארץ ישראל ועל עם ישראל ועל המורכבות ביניהם. איך מסתכלים על הצורך לגדול בתורה והצורך להגן על ארץ ישראל ביחד. איך יוצרים את השלמות, איך שניהם משלימים אחד את השני ולא סותרים אחד את השני. אין ספק, אדם שזכה להעמיד עשרות ראשי ישיבות, אלפי תלמידים, אולי עשרות אלפי תלמידים. איזה זכות עצומה, איזה זכות עצומה. תהי נשמתו צורה וצורה חיים.